אז שלום חברים, כאן אנחנו בסרטון חדש. אז הנה עכשיו יש לי פה את זה, אני פה עכשיו נעשה פה אתגר. קיבלתי את זה עם בר מצווה, וואי, כמה נפלו לי. אני חשבתי פה נעשה את אתגר אבל נהרס, אז אני אביא עוד הנה עשיתי לי את זה. חברים, ככה, כזה שאני גם אוכל גם לאכול את זה שהיא דקה שלמה לעשות את זה. מערך הנה חברים, טוב האתגר שייך לי זה אני דאגתי האתגר בכל זאת נכנסתי קיבלנו מהברות בקבוק מלא במחמאות קטנים אותו אחד תוך דקה אם אתה לא זה אני צריך מצד אני אמר לי אם אתה עושה את זה אני בטח על המצד וואי עכשיו וואי שעמוד ככה עכשיו גם טעים טוב סרטון נו להקים הפסקה בוא נראה מה התגובה שלך שלישי אני אגיד לכם אז אח שלי רוצה רק שאני אראה לו שבאמת הצלחתי זה היה סרטון להיום נו להקים סרטון ועכשיו נתראה בסרטון הבא יאללה ביי מה גם אני בערב אני צריך לשתות הרבה מים תקשיבו האתגר הבא שלנו הולך להיות משהו קטלני זה עכשיו כדי הסיום אני אומרת האתגר הבא שאני אעשה זה יש בחתונה מול הבית של פחית באורך גודל כזה אנחנו עכשיו גם קונים את התעוגות הקטנות האלה אני והחברים שלי בוא נראה מי יעשה איתי את זה אז חברים נעשה את האתגר הזה מי שמסיים ראשון מי שמפסיד מקבל מקום שני מהמקום שני הוא מקבל כפה אחד מהמנצח, המקום שלישי שתי כפות מהמקום ראשון לשני. יאללה, בוא נעשה את זה. לא כפה אחת ממני, כפה אחת מאוד משוקל בטוח. אני אנצח מקום ראשון לשני. נפל.